עכשיו אנחנו רוצים לחזור לכתבנו המבודד, יואב אבן, שממש ברגעים האלה עומד לעבור בדיקת קורונה. בשידורך, יואב, השידור שלך. נכון, גדעון, הם כבר התקשרו ואמרו שהם עולים, ושלא להיבהל, שהוא... אדם ממוגן, מכף רגל ועד ראש, זה יכול אולי לה, להלחיץ את השכנים אם הם יראו, אולי אחרי זה גם תוכלו לשמוע איך נשמעת השיחה הזאת כשהם מתקשרים ומודיעים על בואם, אבל האמת היא שהם כבר דפקו בדלת, אז ברשותכם אנחנו נפתח, אני יודע שקוראים לו אה, בן, שלום בן, אתה באת לבדוק אותי? אז אנחנו בשידור חי, במהדורה ראשונה, בחדשות 12. ולפני שתבדוק אותי, אולי ננצל את ההזדמנות, אני רואה שאתה ממוגן. קודם כל, איזה קליינט מספר אני היום? איבדתי את הספירה אחרי חמש, משהו כזה. ותגיד... שבע, שמונה, משהו כזה. כמה זמן זה לוקח כל אחד? הבדיקה עצמה לוקחת ממש מספר שניות. ההיערכות לבדיקה לוקחת כמה דקות. שבעצם אתה מתמגן בחדר המדרגות, לא באת ככה מהרחוב. למה זה בעצם? קודם כל, כדי לא לחיץ אנשים, כדי לא לחשוף את העובדה שיש מטופל חולה קורונה, זה עלול אה, ליצור תחושה לא נעימה אצל המטופלים. ומעבר אה, לזה שזה גם מאוד מאוד קשה להישאר בחליפה הזאת, היא מאוד מאוד חנה. אז לא, נטריח אותך יותר מדי. שתי שאלות uh, קטנות. שאלה ראשונה, קודם כל, אתה בעצמך כבר היית בבידוד, או חלילה נדבקת? אז uh, אני שמח להגיד שלא. Uh, בגלל שאנחנו כל כך מכירים את המחלה, אנחנו מתעסקים איתה כל כך הרבה. Uh, אנחנו דואגים להתמגן. מד"א מספקת לנו את הציוד מיגון ברמה הכי גבוהה שיש, כמו שאתה רואה, אני רואים, עם האזור, עם uh, מסכת FFP3. מה הדבר הכי קשה בעבודה הזאת? שאלה אחרונה. החום, החום בתוך החליפה. החום. אני, אני רואה את זה ואני מבין, אז אנחנו כבר איתך, אז אני אפרד מכם, אה, כדי שלא תראו אותי עכשיו מקבל אה, מטושים לתוך האף, וננסה לסיים עם זה כמה שיותר מהר, כמו שאתם רואים, מאוד חם. תאכלו לי בהצלחה. אי, אי, יואב, קודם כל שמור על עצמך ותעדכן אותנו, כי אנחנו במתח. רק נדגיש שאין אצלך צלם בבית, זו מצלמה שעומדת, אתה לבד שם בבית. אה, טוב, תאותת לנו, יואב, שנהיה רגועים, שהכול בסדר. בהחלט, הכל על פי ההמחיות. תודה, תודה יואב הכל...